כי כה אהב האלוהים את העולם, עד כי נתן את בנו את יחידו, למען לא יובד כל המאמין בו, כי נמחל חיי עולם. לפני 2,000 שנה חי בארץ ישראל יהודי, שהטביע חותם בל יימחה על העולם כולו. דברי הטפתו העניקו תקווה לחייהם של מיליוני אנשים על פני כדור הארץ, מכל גזע, לשון ואומה. מי היה האיש ההוא? מדוע הוא נחשב בעיני רבים למנהיג הרוחני הדגול ביותר בהיסטוריה? מדוע משתנים חייהם של חסידיו? האומנם התגשמו בו רבות מנבואות התנ"ך? או שמה היה זה צירוף מקרים בלבד? הסרט ישוע מציג את סיפורה של דמות מיוחדת זו על פי עדותו המהימנה של לוקאס, רופא והיסטוריון בן המאה הראשונה. בימי מלכותם של הקיסר הרומי אוגוסטוס ושל הורדוס מלך יהודה, נשלח המלאך גבריאל מאת האלוהים לעיר נצרת אשר בגליל, אל בתולה ששמה מרים. אל תפחדי מרים, כי מצאת חן לפני האלוהים, והנך הרה ויולדת בן, וקראת שמו ישוע. האומן בן? אני בתולה. רוח הקודש תצלח עלייך, וגבורת עליון תצל עלייך. על כן, קדוש יקרא הילוד בן אלוהים. מהרה מרים ללכת אל אחת מערי יהודה, היא נכנסה לבית קרובתה אלישבע, שאף היא הרתה באורח פלא. אלישבע! מרים! שלום, מרים. ברוכה את מכל הנשים, וברוך הילד שאת נושאת ברחמך. בשומעי את ברכות שפתייך, קפץ בני בקרבי, גם פיזז ורקד. באדוני אשמח ותברכנו רוחי. אמרתי, אלוהי קדוש, תמיד חסדו לי רעב. הם מעתה אשריה יאמרו עליי כל הדורות. שמעו נא כל בני נצרת, זו פקודתו של הקיסר אוגוסטוס. כל אישה וכל איש חייבים ברישום על כל התושבים באזור הגליל ובחבל יהודה להתפקד, איש איש בעיר הולדתו. הנה פונדק, הכל מלא, את רואה? אני לא רואה מתעללו פה בשום מקום. וגם יוסף, שהיה מבית דוד, עלה מן הגליל לעיר דוד, הנקראת בית לחם, להתפקד עם מרים ארוסתו, והיא הרה. אולם הם לא מצאו מקום לינה בבית לחם, ולכן נאלצו להתאכסן ברוגבה דלה. באותו חבל ארץ היו רועים שנהגו ללון בשדה ולשמור על עדריהם באשמורות הלילה. לפתע ניצב עליהם מלאך אדוני, וכבוד אדוני נגע סביבם. אל תיראו, כי היום נולד לכם בעיר דוד מושיע, הוא המשיח האדון. הם מיהרו ומצאו את התינוק השוכב באבוס. בראותם אותו, השמיעו את הדבר שנאמר להם על אודות הילד הזה, הבשורה על הולדתו של המושיע מבתולה. כשמלאו לתינוק 8 ימים והגיע הזמן למול אותו, קראו את שמו ישוע והעלו לירושלים, להציגו לפני אדוני ככתוב בתורה. איש צדיק היה במקדש, שמעון שמו, רוח הקודש גילתה לו שלא יראה מוות בטרם יראה את משיח אדוני. פתור את עבדך בשלום כאשר דיברת, כי ראו עיניי את ישועתך. זה תפארת ישראל עמך. ילד זה הוא בחיר אלוהים. התברכו בו תמיד בחסד. ושוב
לאחר שהשלימו הכל לפי תורת משה, חזרו לגליל, לנצרת עירם. כשמלאו לישוע 12 שנים, עלה עם הוריו לירושלים, כמנהג חג הפסח. במלאת הימים יצאו לדרכם חזרה, אך ישוע נשאר בירושלים, והוריו לא ידעו. הם חזרו לירושלים לחפשו. כעבור 3 ימים מצאו במקדש, והוא יושב בין המורים, שומע אותם ושואל אותם שאלות. מי הוא הנער השואל שאלות כאלה? סלח להתלהבותו של בני, בטוחני שלמד הרבה, ומפי המורים הזכיל. וכל שומעיו התפלאו על חוכמתו ועל תשובותיו. בני, למה ככה עשית לנו? הנה אביך ואנוכי חיפשנו אותך בדאגה רבה. למה חיפשתם אותי? האם לא ידעתם כי עליי להיות באשר לאבי? הוא ירד איתם ובא לנצרת, להוסיף לגדול בחוכמה, בקומה ובכן, לפני אלוהים ואדם. בשנת 15 לשלטון הקיסר טיבריוס, היה פונטיוס פילטוס מושל יהודה, הורדוס שר רובע על הגליל, וחנן וקייפה הכהנים הגדולים. באותה עת היה דבר אלוהים אל יוחנן בן זכריה במדבר. הלך יוחנן בכל כיכר הירדן והכריז על תפילת התשובה לסליחת חטאים. שובו בתשובה! התאבלו! ואלוהים יסלח לכם על כל חטאיכם! כך ניבא בפירוש הכתוב בספרו של ישעיה. וכו אמר אז הנביא ישעיהו, זה דברו מאת האלוהים. כל קורא במדבר, פנו דרך אדוני, ישרו מסילותיו, כל גי ינסה וכל הר וגבעה ישפלו. והיה העקוב למישור, והרחסים לבקעה, וראו כל בשר יחדיו את ישועת אלוהינו. מה עלינו לעשות? כן, אמור לנו מה לעשות. הקשיבו היטב לדבריי. מה רצונך שנעשה? עזור לנו, באיזו דרך נלך? מי ששתי כותנות לו ייתן אחת מהשתיים לזה שאין לו, וכל אשר מזון לו, גם יעשה כן. מורי, אנחנו גובי מיסים. מה נעשה? אל תגבו יותר משנקבל לכם. ומה עלינו? מה עלינו לעשות? אתם אנשי הצבא, היזהרו פן תעשקו איש, ואל תגזלו מאף אחד כמו שעשיתם. יהי שכרכם שכר עמל. אמור לנו, האם אתה המשיח? אני במים התפלתי אתכם. או יבוא האיש החזק ממני. אשר קטונתי מהתיר צרוך נעליו, הוא יטביל אתכם ברוח הקודש ובאש, ובידו המזרה לנקות את גורנו ולאסוף את דגנו אל אסמו. רוח הקודש ירדה על ישוע בדמות גשמית כיונה,
וקול נשמע מן השמיים. אתה בני אהובי, בך חפצתי. כבן 30 שנה היה ישוע כאשר החל בפועלו. מלא ברוח הקודש, שב ישוע מן הירדן, והרוח הובילה אותו למדבר. כאן ניסה אותו השטן.